שלום עליכם. ברצוני לדבר קצת מעניין מה שהמצב בעולם באופן כללי. אנחנו עכשיו עדים, אנחנו עם ישראל. עם ישראל אינו כשאר העמים, זה ברור. העולם שונא אותנו. שונאים אותנו למה? זו השאלה הנשאלת בפי הרבה הרבה אנשים. למה זונים אותנו? מה עשינו לעמים מלבד הטוב שתרמנו לעולם? לזה קוראים אנטישמיות. שנאת הגויים לעם ישראל. במה נתייחד עם ישראל שמגיע לו שישנאו אותו כל כך? כיוון שלא מצאנו במה יכולנו להזיק לעמים שבכך נזכה לשנאה שכזאת, מוכרחים להגיע למסקנה שיש יד מעלינו בשמיים שמושלת בכל הדברים האלה, ויד זו זה ידו של אלוקים, שהוא מעוניין שעמו יישאר נבדל משאר העמים. כיוון שהוא רואה שאנחנו העם שלו, מתקרב כל הזמן לשאר האומות, מנסה לדגול בענייניהם, מנסה לדגול בדמוקרטיה שלהם כביכול, ולנוע עליהם בדרכיהם. אז הקדוש ברוך הוא עשה דבר שהוא הגיוני מאוד. הוא רוצה לשמור אותנו להיות שלו. כדי להיות שלו צריכים להיות שונים. עצם השוני גורם לשנאה. אבל שנאת הגויים כלפי עם ישראל היא הרבה יותר מזה. נכון שעצם העניין שאנחנו שונים בכך שלא אוכלים את מאכליהם, בכך שלא מתפללים בדרכיהם, שאין דתנו כדתם. אבל יש עוד יותר מזה. ידו של אלוקים פועלת, והוא רוצה לשמר את עמו קרוב אליו. ועל זה צריך להיות נבדל ושונה. אז מה הוא עשה? הוא גרם לכך שהעולם ישנא אותנו. שאפילו נרצה להתקרב עליהם, הם מרחיקים אותנו בשנאתם. זה עולה לנו ביוקר הרבה פעמים. אין מה לדבר. אבל יש עניין שצריך להתבונן בו. יש כאן היגיון גדול. מאין היגיון, יש היגיון. מה אני מתכוון? כל השנאה הזאת אין לה שום היגיון. ולפיכך ההיגיון אומר שיש משהו מעל כל ההגיונות של כל האנושות. ומכאן נגיע לאמונתנו באלוקים. כמו שאמרתי אפילו לקהלנו כאן במקום בירושלים, אין דבר שגורם לאמונתי להתעלות מיום ליום, כמו השנאה הזאת לעם ישראל. אין זה אומר שאני אוהב השנאה הזאת, כי עם ישראל סובל. הסבל הזה דורש שנשאל תמיד למה השנאה. אבל אם נתבונן, נגיע רק למסקנה שאני אמרתי בפשטות. אמנם לא אני רק הגעתי למסקנה זאת. כל מי שחושב יודע שזו האמת. אנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקנו, אלוקנו לא אלוקיהם, והשם אחד. רק האמרה הזאת מסוגלת לעורר הרבה שנאה בעולם נגדנו. מה פירוש אחד? יש הרבה שיטענו, ולא,
אמונתם, למשל של הנוצרים, דורשת אמונה בשלושה כוחות, כידוע. ויש מי שיגיד, מה זה אלוקנו? רק אלוקיכם, לא לנו? זה גם גורם לשנאה. אבל כפי שאמרתי, אם נתבונן אפילו רק קצת, נגיע למסקנה שזה מוכיח את מציאותו של הקדוש ברוך הוא. כי אין לזה שום היגיון. לשנוא יהודי זה הדבר הבלתי הגיוני שיש בעולם. לטעון שארץ אחת קטנה אינה שייכת לו ולא ניתנה לו על ידי הבורא, זהו דבר שאין לו לא היגיון, לא לפי ההיסטוריה ולא לפי היגיון של כל העמים. למה שכל העמים יש להם ארצות שלהם? הערבים רוצים להוציא מאיתנו גם את חלקת הארץ הקטנה הזאת, שהתנ"ך מוכיח יותר מכל הסבר אחר שהיא שלנו ולא לעם אחר. אבל גם מזה הם רוצים שנסתלק ממנה. גם זה אומר דורשני, פלא. אבל מה שאני רוצה לומר, מלבד השנאה הזאת של העמים נגדנו, יש עוד שנאה אחרת שבוערת אולי אפילו יותר בקרב לבבות שונים. מי הם? מי הם השונאים עוד הרבה, אולי אפילו יותר מן הגויים בתוך עמנו ישראל? הלוא היא שנאת הערב רב. אלה שלא רוצים בתורת ישראל, אלה שמנוגדים ללומדי התורה, אלה שמתכחשים לכל האמונה שלנו, שהתורה היא חיינו, שהתורה היא הזאת שמקיימת אותנו, אלה ששונאים את החלק של ישראל הזה, שעליו נבנית שנבנה כל הקיום של עם ישראל. מה קיים את עם ישראל אם לא התורה? רק תחשבו קצת, אם לא הייתה תורה, אתם חושבים שהיום היינו קיימים כיהודים? מזמן היינו נשכחים מלב כל אנוש. אז אם כן, התורה קיימה אותנו. ואלה שמתכחשים לתורה ולמצוות ולכל, במה הם השתמרו כיהודים, אם לא אביהם או סבא שלהם או אבי סביהם, שהיה אדם ששמר מצוות ולמד תורה? רק ככה הם יהודים בעצמם. ועוד יותר, למה אלה שמתכחשים לתורה וכופרים באלוקות ולא מאמינים ושונאים את לומדי התורה, אבל אלה עדיין נדבקים ביהדותם, גם זה אומר דורשני? וכל הדברים האלה מעוררים פליאות גדולות בלב, שבוודאי מובילים רק לפתרון אחד. יש בורא עולם, והוא נתן לנו נשק, והנשק הזה הוא גדול יותר מפצצה גרעינית. וזו, מהו הנשק הזה? זו התורה. אל תאמינו בזה, בבקשה. אבל תתבוננו אחורה מה קיים אותנו עד כה. ואם לא אכפת לך, ובמקרה יצא מפיך כביכול השאלה, ומי צריך להיות יהודי? בבקשה, זוז הצידה ותלך תתקיים בשאר העמים. אבל אתה לא עושה כך. אתה רוצה להישאר יהודי? אז איך שהוא מסתתרת,
ממש ניצנוץ קטן של אמונה קיים בך, אלא שכנראה יש סיבה לשנאתך. כנראה שאתה פשוט לא רוצה לקיים מצוות, לכן אתה מתכחש למציאותו של הקדוש ברוך הוא. זה יותר קל. אבל אתה שוכח דבר אחד, שהתורה אומרת בפרשת החרימות, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. הנה לך בפסוק הזה כל מה שאמרנו, רק להתבונן בו. קודם כל, ושמרתם את מצוותיי. למה התורה לא אומרת, למה משתמשת בלשון ושמרתם? למה לא להגיד וקיימתם את חוקותיי ואת משפטיי? למה בלשון שמירה? כי זה הרמז, זה מה ששומר עלינו, התורה והמצוות, החוקים והמשפטים שנתן לנו השם. אני יכול להוסיף מה שחזל אמרו על המילה האדם, שהגמרא אומרת, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. היום, אחרי מה שעם ישראל סבל, בא יום השביעי לאוקטובר, מה שעשו בנו חיות פרא, אנשים שאינם ראויים להיקרא בלשון אדם, חיות בר יותר טובים מהם. אחרי מה שעשו, וגם אנחנו רואים שבעולם הפגנות לרוב בכל מדינה בעולם נגד עם ישראל, במקום להיות נגד אלה שרצחו ואנסו ושרפו ילדים קטנים. אז מה, יכולים לקרוא להם אדם? אבל עזוב את זה עכשיו. מה כתוב בהמשך הפסוק? וחי בהם. זה מכוון כלפי עם ישראל. מה גורם לך לחיות כעם? ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי. וזה לא דבר שצריך אפילו להוכיח. ההיסטוריה מוכיחה, אבל יותר מזה, אני השם, מסיים הפסוק. למה סיים הפסוק בלשון אני השם? השם אומר, תראה, אתה חייב להאמין בי. אתה חייב להאמין במציאות שלי, אני השם. שהרי קיימתי את מה שאמרתי, בגלל ששמרתם את המצוות במשך אלפי שנים, לכן אתם עדיין קיימים. אם כן, זה נכון מה שהתורה אומרת, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, וחי בהם. אבל יש עוד הרבה פירושים לעניין של וחי בהם. נראה, אולי יהיה זמן, נוכל להוסיף כמה פירושים. אבל הזכרתי את העניין של שנאת אלו שנקראים בשם ישראל, ויש נטייה לחשוב שהם שייכים לאלה שקוראים להם ערב רב. מקווה שלא, אבל יש ערב רב בתוכנו. ואלה ששונאים הרבה ומתכחשים לתורה שלנו, זה סימן כמעט מובהק שהם ערב רב. אז הם שונאים, ויש בדברים האלה מובה בספר תיקוני הזוהר, בפרשת בראשית, בפרשת נשוא, ואין כאן המקום לצטט. אבל צריכים גם כן להאמין שזה חלק מסימני המשיח, ואני בין אלה שמאמינים בכל הלב שאנחנו מתקרבים לא לימות המשיח אלא למשיח עצמו. ייתכן שהוא עומד בדלת. אחד מהסימנים היא שחוכמת סופרים תשרח. כך מובא במסכת סוטה בדף ממתת, מובא במסכת סנהדרין בדף צדיק זין. אחד מהסימנים שמגלה את עקבותיו של משיח, שחוכמת סופרים תשרח. שני דברים יש כאן. סופרים קודם כל אלו תלמידי החכמים, לומדי התורה. ככה היה אז, בלשון זה כמובן בהרבה מקומות, שנקראו בשם סופרים.
ולא זאת אלא, משתמשים בלשון תסרח. זה לא רק תסנה. יש כאלה ששונאים את לומדי התורה, את חוכמת התורה שקיימה אותנו. לא מצאו ביטוי אחר מאשר תסרח. כלומר, ריח רע נודף מזה. אוי ו... ואנחנו מרגישים את זה בימינו. גם כן אחד הסימנים הוא מלכות תהפך למינות. הזוהר הקדוש אומר לנו, המלכות זה לא מלכות אדום או מלכות רומא, אלא מלכות ישראל, זו שהפכה למינות מאז ראש הממשלה הראשון במדינת ישראל עם בן גוריון ואפילו לפניו, ששייכים למושג הזה מינות, שזה כפירה. אמנם אני זוכר דרך אגב, ודיברתי על זה הרבה פעמים, שבן גוריון כשבאו אנשי חב"ד ואמרו לו, אדוני אתה רוצה להניח תפילין? אז הוא כעס, מי אמר לכם שלא הנחתי תפילין כבר בבוקר? זאת קראתי פעם בעיתון, לפני הרבה שנים. עכשיו בכל אופן, מה שמעניין אותנו, במצב הזה, שאנחנו מוקפים בשנאת העמים, ובנוסף לזה בתוכנו, השנאה מתגברת נגד עולם התורה, כיצד נוכל להתגבר? אז נחזור לפסוק שציטטתי מקודם, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. וחי בהם אפשר לפרש אותו גם כן כתוספת ללימוד התורה. יכול, אפשר שהפירוש הזה הוא נכון, אבל ודאי שיש בו הרבה מלא מה לדלות. וחי בהם לעשות חיות לתורה שלך. מהי החיות הנדרשת בלימוד התורה? החיות הנדרשת זה המוסר, המידות הטובות. לומדי התורה מושכים את העין, הם צריכים מאוד להיזהר במידות הטובות, וברוך השם ברובם כולם ודאי מוכתרים בכתר מידות טובות. אבל לפעמים אפשר לראות, לפעמים אפילו מי ששייך ללימוד התורה, שהוא עוסק בתורה, אבל כשנוגע בענייני אופי, קצת לוקה. אבל זה מושך הרבה את העין, זה גורם חילול השם. וכתוב, וחי בהם, צריך שהמצוות שלך והלימוד התורה שלך יהיה בו חיות. והחיות, לפי מה שפירש הגר"א באבן שלמה, שבלי מידות טובות, כל התורה שתלמד אינה שווה, אפילו תלמד את כל הש"ס. אז המידות הטובות הן קודם כל כתנאי שלא ייתכן לערער במאומה ששייך להיות עם לימוד התורה. וכבר אמרו חז"ל את זה, דרך ארץ קדמה לתורה. ראשון, קודם כל להשתלט על המידות ולהיזהר מכל דבר שהוא יכול להתפרש כשלילי. יש דברים שמותר לאדם רגיל, אבל אסורים למי שלומד תורה. אני לא רוצה להיכנס עכשיו לדוגמאות, אבל המושג די ידוע. דרך ארץ גורמת לכך שאתה גם מקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. כשרואים אדם שלומד תורה, והוא גם עם דרך ארץ שמעוררת תדהמה אצל הביריות, אז הביריות אומרים, תראו, זה אדם שלומד תורה. הדבר הזה לבד מקדש את הקדוש ברוך הוא, זה קידוש השם. פעם אחת הרב שח, ראש ישיבת פוניביז' אמר, יותר ממה שהקדוש ברוך הוא אוהב על אלה שמתו על קידוש השם, הוא אוהב יותר את אלה שחיים על קידוש השם. למות על קידוש השם זה דבר גדול. אבל השם מעוניין קודם שאנשים יחיו על קידוש השם. איך אדם חי על קידוש השם? רק אם הוא אדם שלומד יומם ולילה תורה,
והתנהגותו ללא דופי, שאין אדם שמערער כלשהו בבא, הן בצורה של הדיבור, הן במעשים, הן בהתנהגויות הקטנטנות, שבדרך כלל נעלמים מעיני כל חי, כשמדובר באנשים אחרים, אבל כשמדובר באדם שלומד תורה, זה מושך את העין. אפילו אם אתה לוקח טישו יותר ממה שצריך, מקופסה ששייכת לבית כנסת, אדם כבר צריך לערער באיזה תורה הוא לומד. ברוך השם שאין הרבה כאלה. אבל מה שאני רוצה להסביר, הרי שאלנו מקודם, איך נתגבר על שנאת הגויים ושנאת הערב רב? רק בדרך אחת, אם התורה היא זו שמקיימת אותנו, כמו שכתוב בפסוק, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא קם, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אז התורה היא שמקיימת אותנו ואת העולם כולו. אז אם ככה, יש לנו את התורה, צריכה את המידות האלה על מנת לגרום לקיום ממש. וזה יוריד מאיתנו כל סכנה. אני מרגיש היטב את הדברים האלה. אם אני טועה, אז זה רק אני, סך הכל. אבל זה מאוד חשוב לדעת. ואני אוכיח את הדברים האלה. אנחנו עכשיו התחלנו תקופה חדשה מיד אחרי פסח. מתחילים, יש המנהג, עד שבועות, כל שבוע קוראים פרק אחר בפרקי אבות. פרקי אבות זה שייך לתלמוד, לעולם המשנה. אבל כולו מדבר בענייני מידות טובות. למה דווקא המנהג הזה דווקא בין פסח לשבועות? שבועות זה יום מתן תורה, זה היום שקיבלנו בו את התורה. והרי אמרנו דרך ארץ קדמה לתורה. אז לכן לומדים קודם כל את ענייני המידות, שזה פרקי אבות. הבו מתונים בדין, והעמידו תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה, ועוד ועוד כהנה וכהנה, אין לך שמה, אין סעיף שלא מדבר על יופי של המידות. למה לומדים את זה מפסח לשבועות? כי זוהי ההכנה לקבלת התורה, וזוהי דרך ארץ קדמה לתורה. שככה התורה תהיה מושלמת. לימוד התורה ביחד עם מידות טובות, זה מציל אותנו מכל. לא רק זה, זה גם יצנן את השנאה שיש נגדנו. כי אומר לכם עוד חידוש, השנאה הזאת שיש בעולם נגדנו והשנאה שבתוכנו, היא באה מאיתנו. כשאנחנו לא מקיימים כמו שצריך מצוות ואהבת לרעך כמוך, אנחנו באופן אוטומטי גורמים שלא תהיה אהבה בעולם. שונאים מישהו, גורמים שתהיה שנאה נגדנו. וזה הדרך, וזה בדברים האלה מובעים בזוהר הקדוש, אינני זוכר איפה. אבל זה הדברים, וזה כל העניין. העניין הוא לדעת שזה מה שיכול להציל אותנו. כי ללמוד תורה ולא לנשים לב למידות, זה יכול להיות יותר גרוע אפילו. בדרך אגב, למה פרקי אבות מתחיל? בכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, טוב, זה כבר הקדמה, זה משנה במסכת סנהדרין. אבל כיצד מתחיל הספר של פרקי אבות? משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה. מה זה? מה זה? זה לא מידות, זה היסטוריה. אז שאלו באמת, המפרשים שואלים, רבי עובדיה מברטנורה שואל, גם כן רבנו המאירי שואל בפתיחה למסכת אבות, אז הם אומרים שהמידות לא מפורש בתורה, אף על פי שזה עיקר התורה. כגון מה? ומיד נסביר למה זה לא מובא בתורה. כי זה בעצם העיקר של התורה, המידות הטובות. למשל, הכעס. זה רק הגמרא במסכת שבת בדף קוף ה' דורשת
שהכעס לומדים מהפסוק בתורה, לא יהיה בך אל זר ולא תשתחווה לאל נחר. אמנם זה פסוק בתהילים, אז דרשו חזל שמה שזה מדובר על הכעס, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. למה? מי שכועס כאילו יש, כאילו שומע לאל זר שבתוכו, שזה דומה לעבודה זרה. גם כן גאווה, בכלל המידות, הדבר הגרוע ביותר שבמידות זה הגאווה, שהיא הגורמת לכל. אז זה גם כן לא כתוב בתורה במפורש. אמנם כתוב ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך, אבל לא כתוב מפורש שאסור להיות גאה. זה לומדים מהפסוק ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך, כמובן במסכת סוטה בדף ה. גם השולחן ערוך בכלל לא כתב הלכות מידות, אז צריך לפרש למה. למה? בגלל שכל המידות, ככה דרך אגב כותב בעל המכתב מאליהו, רבי אליהו דסלר, אחד מגדולי המוסר בימינו, ספר מכתב מאליהו, ספר נפלא נפלא, ספר שחובה ללמוד אותו בעיון. אז הוא אומר שכל המידות הם תכונות הנפש שאפשר להשתמש בהם לטוב וגם לרע, או לרע וגם לטוב. למשל הכעס הוא רע, אבל אפשר להשתמש בו לטוב. כגון מה? ריתחא דאורייתא, כך מובא במסכת תענית בדף ט', צורבא מרבנן דקא מרתח אורייתא דקא מרתחא בליבי. אם אתה רואה תלמיד חכם שכועס, זה רק מה שהתורה שבו היא כועסת. כלומר יש עניין של כעס, למשל להראות כעס לילדים כדי לחנך אותם, כמובן בלי להיות כמובן מוכן להזיק, בכל דרך שהיא, לא בלשון ולא במעשים, אבל להראות כאילו פנים כועסות, ומותר אם המטרה היא קדושה למען החינוך. גם הגאווה, כתוב היקבה ליבו בדרכי השם, כלומר בדרכי השם יש עניין של הרגשה, שתלמיד חכם צריך לדעת שהוא לא יכול להרשות לעצמו להיות עם אנשים עמי הארץ ולהיות איתם בקרבה גדולה, ודאי שלא כדאי. קנאה למשל, גם קנאה זה דבר גרוע מאוד, אין לך דבר יותר גרוע מקנאה, כי היא גורמת לשנאת חינם. אבל מצד שני היא טובה, כמו ששלמה המלך אמר, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אם אתה מקנה באדם שהוא חכם יותר ממך ואתה רוצה להיות גם כן חכם כמותו, אז אתה ניגש למלאכה ויושב ללמוד יותר, אז הקנאה הזאת גרמה לך להתעלות בלימוד. זה בסדר, אז אתה רואה שאפשר להשתמש במידות הרעות גם לטובה וגם לרעה, וזה מה שאומרת הגמרא במסכת ברכות בדף נון דלת, על הפסוק בשמע ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. זה כאילו לשון רבים, אז חזל דורשים על זה בשני יצריך, ביצר טוב וביצר הרע. כלומר אפשר להשתמש גם ביצר הרע, כלומר במידות הרעות, על מנת לעשות את רצון השם. אני מקווה שהדברים מובנים, ולכן לא נכתבו במפורש בתורה אלא רק בדברי בדרשותיהם של חז"ל, וזה כל העניין. ואני בטוח שיש פירושים אחרים כמובן, אבל צריכים לזכור מה שאמרו חז"ל בפרקי אבות בפרק שני, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. כשאדם לומד תורה פלוס העניינים של דרך ארץ, אז התורה היא יפה, אבל בעיקר כמו שאמרנו, וחי בהם. כלומר החיות של התורה זה המידות הטובות, וזוהי דרך אגב ההגנה הגדולה ביותר, שהיא הטובה ביותר שיש לעם ישראל. כמו שחז"ל אומרים, תורה מגנה ומצלה, יש לה את הכוח להגן עלינו וגם להציל אותנו. ומי, איזה עם בעולם זקוק להגנה וזקוק להצלה יותר מעם ישראל? רק תסתכלו על הגויים, על העולם, איך ששונא אותנו. כל כך קל לעולם לשנוא אותנו, אפילו בזמן שדווקא היו צריכים לרחם עלינו אחרי מה שעשו לנו. הנה היום זה יום השואה, ריבונו של העולם,
איך אפשר לשכוח 6 מיליון של עמנו שנהרגו ונרצחו? איך אפשר לשכוח את זה? אבל בנוסף לזה, מה שהיה לפני 6 או 7 חודשים, ריבונו של עולם, ביום שמחת תורה, מה עשו בנו חיות הפרא האלה שאלוקים לא יסלח להם? אין לי ספק שעוד תהיה נקמת השם עליהם. אבל יש תנאי שאל אנחנו, עוד פעם אני חוזר, כל הקיום שלנו זה בא לנו בזכות התורה והמצוות, ולכן יוסיפו תלמידי חכמים ללמוד, כי הם המגינים. נכון שאנחנו חייבים הרבה באהבה גדולה לחיילי ישראל שמוסרים את נפשם עלינו בארץ ישראל, אבל צריכים להאמין שעיקר ההגנה זה באה בגלל התורה. וכי מה אתם חושבים? מה אנו מחיינו? העולם כולו במיליארדים שלו נגדנו. אפילו רק תיקח את הערבים לבד, אנחנו יכולים לעמוד בפניהם? באיזה כוח יכולים לעמוד בפניהם אם לא במשהו שהוא עילאי, משהו שהוא רוחני יותר? אם אתה מסתכל על זה רק מבחינה גופנית, זה שטות, שטות. מה אנו יכולים לעשות נגד כל כך הרבה מיליונים של דת זו, ובפרט שהם מלאים חמה וכעס? לא הם כועסים, הקדוש ברוך הוא כועס, הוא משתמש בהם בשביל להכאיב לנו. ולמה? כדי שאולי ככה נרים עינינו לשמיים. ומי יודע אם זה לא מה שיהיה בקרוב, ייתכן שהסכנה תגבר, ואז לא נוכל להיות בטוחים כל כך בגנרלים שלנו, או בצבא שלנו, או בנשק הגדול שלנו, או באמריקה שלנו. אין לנו כלום, יש לנו רק את התורה, רק התורה. והנה עכשיו גם ללומדי התורה נשקפת סכנה של הגיוס. יש עניין טוב מאוד בגיוס, השם ישמרם לאלה שמתגייסים, אבל צריכים להאמין שאין לנו אפשרות להגיע לקיום גמור של עם ישראל אלא רק בזכות התורה. אפילו משה דיין אמר משהו, אני כבר הזכרתי את זה, כששאלו אותו ואומרים לו למה תלמידי ישיבה לא מתגייסים, אמר להם תראו, הם אומרים שבגלל זה אנחנו מתקיימים, אתם אומרים שלא, אז זה חצי חצי, ואולי הם צודקים. אתם רוצים בגלל ספק אני אסכן את מדינת ישראל? והוא קיבל מחיאות כפיים ללא גבול מצד סטודנטים חילוניים, אני זוכר את זה, זה היה אחרי מלחמת ששת הימים. אז זה מה שאמרה התורה בפרשה של אחרי מות, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אסכם את הדברים, יש עוד הרבה מה לדבר אבל הזמן מוגבל. בימים אלה שהשנאה גוברת בעולם נגדנו, אסור לפחד, רק להאמין שהזמן מגיע. מגיע למה? לגאולתנו ונקמת עמנו. אנחנו קראנו בהגדה של פסח, כשמגיעים לכוס הרביעית של יין ששותים, אומרים שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך ואשר בשמך לא קראו, כי אכל את יעקב ואת נווהו השמו. אני אומר את זה לגויים, שיש לנו אמונה שעוד השם ינקום את נקמת עם ישראל, נקמת 6 מיליון יהודים שנרצחו ונהרגו ונשרפו חיים, וכל היהודים שנהרגו בצורה של על ידי חיות פרא שלא תהיה להם מחילה לעולם. תזכרו מה שאני אומר, שפוך חמתך אל הגויים,
אפילו שהקדוש ברוך הוא שגרם, הוא עוד ישפוך את חמתו עליהם, על כל אלה שהצרו לעמנו, כי אכל את יעקב ואת נווהו האשמו. אומר המאירי, רבנו המאירי כותב, הרי בליל פסח שותים כוס רביעית ואומרים שפוך. וידוע שארבעה כוסות ששותים הם כנגד ארבע לשונות של גאולה, וכנגד ארבע מלכויות ששעבדו בני ישראל. אבל גם רמז, אומר המאירי, אחד הראשונים, רמז לארבעה כוסות של פורענות, שעתיד הקדוש ברוך הוא להשקות למלכויות אלה, למה? על שהצרו לעמנו. וכך מובא בירושלמי, בתלמוד ירושלמי, מסכת פסחים פרק י'. ואנחנו נאמר, עם ישראל חי, בעזרת השם אין ספק שננצח, כי הוא לא יעזוב אותנו. אבל אנו יכולים להוסיף הגנה לעצמנו על ידי שנקיים את הפסוק ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי. לא לשכוח למה כתוב ושמרתם, כי זה גם שומר עלינו. מה ששומר עלינו זה לא הנשק, זה לא העמים, זה לא המדינות. כי אנחנו כבר רואים מה שהמדינות מסוגלות לעשות לנו, גם לבגוד בנו. אפילו המדינה הידידה ביותר יכולה לבגוד בנו כלאחר יד עם השם רוצה. אבל וחי בהם השמירה של המצוות ולימוד התורה, ועם דרך ארץ קדמה לתורה, כל זה יגרום לנו וחי בהם. עם ישראל חי בזה, יהיה מה שיהיה. זה מה שאנחנו אולי נזכה בימינו, כן יהי רצון, אמן.